מדהים על הגשר, נוסעים לאט, ממתינים שדני יגיע עם שיירת לטרון להוביל. אתם רואים את השיירה כבר? אם בבקשה לייבים, צלמו, תעלו, תתעדו מה קורה בכל רגע נתון, תעבירו לנו, אנחנו רוצים לראות את זה, רוצים להעביר את זה הלאה, אנחנו מהירים במדינה, אנחנו בעצם כותבים יחד היסטוריה, חברים, תתעדו את ההיסטוריה הזו. עבר דרך צומת שילת, כי אני יודעת שיש שם די הרבה אנשים. אוו, הנה השיירה שלנו. מדהימים, הנה הם. השיירה המדהימה שלנו כאן. חברים, תשתפו את הלייב הנדיר הזה. שכל עם ישראל ובתפוצות יראו את השיירה המדהימה, וזה רק חלק ממנה. בעיניים, דמעות של התרגשות. המצלמה רועדת כי הלב שלי מתפקע. אני רועדת כולי, אני גם מנופפת לשלום לשיירה המדהימה שעוברת פה. מכוניות בדרכן לירושלים, ושיירה אחת גדולה הזה, תשתפו את הלייב הזה, לא יראו את זה בשום מקום. וואו, איזה שיירה. חברים, שתפו את הפוסט הזה, שתפו את הלייב. שיראו את העוצמה של השיירה, תראו איזה שיירה אדירה. שיירת החירות, הלייב מצולם בגשר על מחלף חמד, גשר חמד. שיירה ארוכה מאוד ובלתי נגמרת. המשאיות לא מקושטות, אבל הן לגמרי שייכים לשיירה.